פאשן ישראל, אנחנו נמצאים היום ביום האופנה הישראלי לגבר, והייתי נמצא ברק שמיר. היי, מה שלומך? אהלן, מה הולך? אני בסדר, בוא, תספר לי, מתי ידעת על המיזם הזה? את האמת, ידעתי עליו לפני שבועיים, אני מצלם סדרה, אז כזה, הכל בא לי בבום, אבל ישר שמעתי על זה, ישר הסכמתי, זה מטרה טובה. אנחנו רוצים לקדם אופנה ישראלית, אופנה כחול אדם, כחול לבן, וזה מדהים, וזה מהמם. טוב, אז מה לבשת היום? לבשתי היום שלוש לוקים כביכול, שלושה לוקים של רנואר, לוקים מהממים, מן הסתם, אופנה ישראלית. זו, אני אוהב את זה. טוב, תספר לי קצת על התקופה הזאת שעברה עליך ועדיין עוברת עלינו. את האמת, תקופה מאוד קשה לכולם, לא רק לי, אנחנו במשבר עולמי. אני נכנסתי לבידוד. את האמת לפני שבועיים, כי הבמאי של הסדרה שלי הוא חולה קורונה, אז גם אני חוויתי את זה. זה לא כיף, אבל אתה יודעת, אנחנו נסים להיות כמה שיותר, אתה יודעת, ב-real life. מבינה מה אני אומר? דברים נעצרו בגלל הקורונה? המון, חוזים הוקפאו, דברים נעצרו, חול, כל ה... אני כאילו, אם אני לא בישראל, אני שם ואני לא יכול. אז כן, הרבה דברים הלכו, אבל זה לא רק לי, זה לכולם, ואנחנו מנסים להשתדל להיות 100% שהכל יהיה טוב. אתה בחור צעיר, יש איזה רגע שכזה, אימאלה, מה הולך להיות? ברור, תמיד יש חששות מהדברים האלו, זה מפחיד, לא רק אותי, אבל הכל טוב, כולם ביחד, אנחנו חזקים, ואני מקווה שיהיה בסדר אם נהיה זהירים. טוב, בוא נעבור לדברים טובים, ספר לי על סגנון האופנה שלך, מה אתה אוהב ללבוש? אני בארץ לובש רק רנואר, אבל משלב המון ג'ורדן, המון סניקרס, המון דברים שהם באופנה, אז אני מאוד אוהב, אני אוהב ספורטוויר כזה, ג'ורדן, כדורסל, ב-DNA הזה. בגלל שאתה נמצא בעולם האופנה ואתה דוגמן, יש מצב שאתה שינית את סגנון האופנה שלך, אתה פתוח לדברים חדשים? ברור, חד משמעי. הלבוש שלי השתנה, הסגנון חשיבה שלי גם השתנה עם הזמן ועם הידע ועם הדברים שאני עובר בעולם, אז כן, חד משמעי שכן. ודברים חדשים שעומדים כרגע על הפרק? כן, אני מצלם סדרה, נעלמים, עונה 4, כבר זכתה בעבר סדרת השנה והכל, אני תפקיד ראשי, וזהו, הולך להיות מהמם, יש מה לצפות. תודה רבה לך ברק. תודה לכם.